עכשיו אולי קצת ככה, לרגל קצת החוברת של השורים של הרבינר, בזמן אלול, אז נעסוק פה באיזושהי נקודה אחת. שומעים? נעסוק פה באיזושהי נקודה אחת שעולה פה בדברים, וזה גדר הנאמנות של אדם שמודה בבית דין. נעסוק בזה בקצרה. זה פתח כאן לכמה סוגיות במסכת בבא מציעא בפרק שלנו. האחד זה כידוע דין המשנה הראשון, באופן פשוט יש את הטענות, זה אומר כולה שלי וזה אומר כולה שלי, אבל יש טענה אחת, זה אומר כולה שלי וזה אומר חציה שלי. ואז לא חולקים את הטלית, אלא חצי אחד קודם כל הולך בעצם לאותו האדם שטען כולה שלי. מדוע? כיוון שהצד השני יודע לו. כיוון שהוא הודה לו שמחצית הטלית שלו, אז קודם כל הוא שוכב במחצית הטלית, ואז אם החלוק הוא מתקיים בחלק השני, זאת אומרת בחצי השני הם חולקים, ואז יוצא שכל אחד מהם נוטל רבע בחצי השני שעדיין יש עליו דין בדברים, ואז יוצא דין המשנה שאחד מקבל שלושת רבעים מן הטלית, והמודה שרק חצייה שלו מקבל בעצם רבע מן הטלית. כל זה מתבסס על היסוד שהודעת בעל הדין בדיני ממונות מחייבת אותו. אחרי זה בדף ג' אנחנו גם כן מוצאים את הדין של מודה במקצת, שכמו שנראה זה המקור בתורה, כך שהודעת בעל דין היא כמאה דין דמי, מודה במקצת, אנחנו רואים שהתורה חייבה בעצם את האדם, מה הודעתו? לשלם המון. זאת אומרת, אם המלווה אומר לו, אתה חייב לי מנה, הוא אומר, לא, אני לא חייב לך מנה, אני חייב לך רק 50. אז את ה-50, שהוא יודע שהוא חייב לו, הוא כמובן חייב לשלם. את המחצית השנייה, עליה חידשה התורה שהוא חייב להישבע. זה הדין של מודה במקצת. גם סוגיית הילה שמופיעה כאן בדף ד', שם באמת יש יותר חידודים ביחס לגדר הזה של הודעת בעל דין. זה אני לא אעסוק ברגע, לא נרחיב את העניין הזה, זה בנות השם שנגיע להילה. אבל גם סוגיית הילה בנויה על העיקרון הזה של הודעת בעל דין כמאה עדים דמי, ואיך היא באה לידי ביטוי המקרה המיוחד הזה שאדם מודה, אבל גם ביחד עם הודעתו, רק אם אומר הילה להגדיר את הטענה שלו, זה חלק מהמחלוקת שם בתוך הסוגיה, איך ההודעת בעל דין משתלבת ביחד עם נתינת הממון באופן מיידי. זה שם קצת דבר יותר מורכב, אבל זה גם כן בנוי על דין הודעת. אז למעשה, יש לנו כאן בכלל, בפרק שלנו כמה וכמה פעמים שאנחנו נפגשים עם הדין הזה של ההודעה בבית דין. כמו שאנחנו רואים בכל מקום, מה שאדם מודה בבית דין שהוא חייב, הוא מתחייב בזה. בכלל כל הלכות טוען וניתן, אומר הרמב״ם, בהלכות טוען וניתן, וגם במצווה עשה ריש מ"ו, שכל ההלכות של טוען וניתן כולם בנויות בעיקרן על זה שיש אדם שהוא תובע, וכנגדו יש אדם שעושה אחד מן השניים. או שהוא כופר, ואז יש לנו באירועי דברים לגבי הפירה שלו ואיך לדון אותה, או שהוא מודה, ואז לצורך העניין הוא מתחייב. אז זה דין פשוט של אדם מודה שהוא חייב ממון, הוא מתחייב בדבר. שאם אתם אמרו, אז אם ככה, מה צריך בכלל לחדש בזה? נכון לכאורה, זה מיקד הפשיטה. אם אדם מודה שהוא חייב, אז ברור שהוא מתחייב לשלם את אותו הממון שהוא חייב בו. נכון, זה לכאורה דבר פשוט, בטח לא צריך על זה פסוק מן התורה ללמוד שמה, שכמו שאמרנו, יש עכשיו מודה במקצת, אשר יאמר כי הוא זה, שם למדנו שאדם שמודה בבית הדין הוא חייב לשלם את מה שהוא חייב, למדנו את זה מהפסוק הזה, אשר יאמר כי הוא זה, ומודה במקצת. ומה שהוא הודה, הוא חייב לשלם. נו, מה החידוש הגדול? נו, אם אדם מודה, אז אין דין וגדורים, והוא חייב לשלם לפה. אז בנקודת המוצא, צריך להבין שכן יש פה חידוש
של התורה, כי על דרך הכלל, אנחנו אומרים את היסוד הבא, שאדם איננו נאמן בבית הדין, לא רק שהוא לא נאמן להעיד לטובת עצמו בבית הדין, אלא גם כשהוא רוצה להרשיע את עצמו, גם אז הוא לא נאמן בבית הדין. מה הכוונה? להרשיע זה לא דווקא במובן של רשע, בלשון התורה, צדיק ורשע זה לא דווקא במובן בהקשרים של, של דין, לאו דווקא בהקשרים, לאו דווקא בהקשר של צדיק או רשע, הכוונה היא בקיום המצוות, אלא והצדיקו את הצדיק והרשו את הרשע, זה גם כן במובן מי זכאי בדין ומי חייב בדין. זאת אומרת, אין אדם לשים עצמו רשע בבית דין, זה כלל גדול, התורה בעצם לא אפשרה לאדם להרשיע את עצמו בבית דין. לא אפשרה לאדם גם כן לחייב את עצמו בבית דין. לא רק שלא להעיד לטובתו. לא להעיד לטובת עצמו, אז זה דבר ברור, נכון? למה הוא לא נאמן להעיד לטובת עצמו? הוא בא להתארס, כל אחד ודאי יעיד לטובת עצמו. לא יכול להעיד אותו על זה נאמן. אבל, אומרת התורה, גם כאשר הוא בעצם רוצה לחייב את עצמו, גם כאשר הוא רוצה לחייב את עצמו על דרך הכלל, אז הוא לא נאמן. למה אין אדם לשים עצמו רשע? זה כלל גדול. הכלל הזה לומדים אותו גם כן מהתורה, מהפסוק אשר ירשיעו אלוקים פרט למרשיע את עצמו. זאת אומרת, אדם לא יכול להרשיע את עצמו בדין. למשל, יבוא אדם ויגיד בבית הדין, חיללתי שבת במזיד. אז לכאורה, אין עדות יותר טובה מזה, אם האדם בעצמו מעיד על עצמו שהוא חילל שבת, או נשא את זה במזיד, לא צריך לדין, ובית הדין היו יכולים לסכול אותו. אז זה כלול בכלל מה שהתורה אומרת, אשר ירשיעון אלוקים. זאת אומרת, אין אדם לשים עצמו רשע, אדם כשם שהוא לא נאמן להעיד לטובת עצמו, הוא גם לא נאמן לחייב את עצמו, ובאופן פשוט אותו דבר יהיה נכון גם כן ביחס למה? ביחס לדיני אמונה. אז אנחנו רואים, פה כבר אולי בעצם איזה מין קושייה, מצד אחד התורה אומרת אשר ירשיעון אלוקים פרט למרשיע את עצמו, אדם אינו נאמן להעיד על עצמו בין לחוב ובין לטוב, כן? זה מצד אחד, ובאותה נשימה אנחנו גם כן לומדים כאן במסכת שלנו אשר יאמר כי הוא זה, התורה בעצם אומרת שבדיני ממונות אדם נאמן, כן, לחייב את עצמו. כלל הידוע, דעת בעל דין, כבעל דין גם. אז איך שני הדברים בעצם מתיישבים כאחד? בדבר הזה נחלקו האחרונים. נחלקו בעצם הקצות והמעריב אבן לב. הקצות והמעריב אבן לב חלקו בדין מה חלה הודעתו של האדם. בשיטת הקצות, נאמר על דרך הכלל, באמת אין החינם, במקום של השאלה שבאנו, נאמר גם כן את התירוץ בצורה פשוטה. התורה כתבה באמת שני פסוקים, זאת אומרת פסוק אחד לגבי הנושא הזה של אשר ירשיעון אלוקים, שאדם לא נאמן לחייב את עצמו בבית הדין, מצד שני התורה אמרה אשר יאמר כי הוא זה לגבי דיני ממונות, בעצם התורה אומרת לנו בדבר הזה עצמו שדיני ממונות הם יוצאים דופן מהעדויות האחרות והשונות שיש בבית הדין. טוב, אבל את הדבר הזה גם צריך קצת להתאים, למה זה יוצא דופן? כן, איך נסביר פה את שתי, נקרא לזה את שתי גזירות הכתוב הסותרות הללו, איך מצד אחד אנחנו נסביר שאדם הוא לא יכול להרשיע את עצמו בבית דין, ומצד שני הוא יכול להודות בעניין ממון. אומר הקצועות, אנחנו מוצאים שאדם נאמן לגבי עצמו, להעיד גם כן לגבי עוד דברים. כן? למשל, אדם יכול להעיד ביחס עצמו שדבר מסוים הוא אסור לו. כן? למשל, אם הוא אומר על אישה מסוימת, האישה הזאת היא אשת איש. אז אשת איש, כידוע, היא אסורה לכל העולם, חוץ מלבעלה, כן? עכשיו, במקרה הזה שמעיד רק עד אחד, הוא לא נאמן לאסור אותה על כל העולם, אבל על עצמו.
עצמו הוא נאמן. זאת אומרת, הוא עכשיו צריך לנהוג באישה הזאת, כאילו מה? כאילו אשת איש. זאת אומרת, אם הוא אמר לבית דין, האישה הזאת היא אשת איש, ובית הדין אמרו לו, תראה, אתה לא נאמן, לא יכולים להחשיב אותה לאשת איש. אם אדם אחר יקדש אותה מחר, אין בעיה. אבל אם הוא עצמו ירצה לקדש אותה, מה בית דין יגיד לו? אסור לך לקדש. למה? כי העדת על עצמך שמה? שהאישה הזאת היא אשת איש. בזה אתה כן נאמן להיות אשת איש. אז אם ככה, אומר את זאת, יוצא שדווקא הפסוק אשר ירשיעו אלוקים, הוא הפסוק היוצא דופן. זאת אומרת, מה שהתורה אמרה, שאין אדם נאמן לשים עצמו רשע בבית דין, זה דבר יוצא דופן. דרך הכלל, בדיוק הפוך. אדם נאמן להעיד על עצמו, כמו שאנחנו רואים, כאן דוגמה אחת לגבי ענייני איסורים, נאמן להעיד על עצמו, הוא גם נאמן להעיד על עוד דברים ביחס לעצמו, אשר ירשיעו אלוקים זה עניינים של עונשים. זאת אומרת, אדם לא יכול לבוא לבית הדין ולחייב את עצמו בעונש של בית דין. זה כבר משהו אחר, זה בעצם היוצא דופן. זאת אומרת, אם הוא מעיד על עצמו שהוא חילל שבת, כל הכבוד, אז הוא עכשיו צריך לעשות תשובה, נכון? אבל בית הדין לא יכולים להעניש אותו בעונש מיתה. כדי להעניש אותו בעונש מיתה, צריכים דווקא עדים. אפשר להבין את זה בשני אופנים. אחד, זה באמת, כלפי בית הדין, זה לא בדיוק עדות על עצמו, אלא עכשיו בבית הדין, הם צריכים לנקוט בפעולה, הם צריכים להרוג את הנפש, זה לא כך פשוט להרוג את הנפש, על פי מה? על פי העדות שלו, נכון? מתו עכשיו מעיד שהוא חילל שבת, אבל מיתות בית דין זה לא שהוא עכשיו תולה את עצמו, או סוכן את עצמו, נכון? אלא מי צריך לעשות את זה? לעשות את זה בית הדין. בית הדין לא יכולים לנום על סמך משהו מודה ברגע להראות אותו לדבר. אין אדם לשים עצמו משה. זאת אומרת, בית הדין לא יכולים לתת השלכות של פעולות שלהם ומה שהוא עושה. יותר על כן, יש איזושהי הרעמה שמביא אותה כאן כהרב אבינר ראשיור, ודברי הרמב״ם במורה נבוכים, הרמב״ם במורה נבוכים מסביר את הדבר הזה שלפעמים יש מצבים פסיכוטיים כאלה שאנשים רוצים להתאבד, אבל מה? הם מפחדים להתאבד. פעם שמעתי איזושהי, יש עמותה, לא אמרה שהיא פועלת, להגיד את מספר מקרי ההתאבדויות, ואחד הדרכים שהיא פועלת בה, זה לייצר הרבה מאוד תקנות של כל מיני, למשל גורדי שחקים וכדומה, לשים להם, לשים להם גדרות הרבה יותר גבוהים וכל זה, אז שאלו את ה... הבן אדם הזה בא לעמותה, מה זאת אומרת, אם אדם רוצה להתאבד, אז גם אם אתה תשים לו גדר יותר גבוהה, אז הוא ימצא את הדרך, לטפס מעליה, נכון? זה אומר, לא, זה לא נכון. אדם שרוצה להתאבד, באמת, באמת, הוא לא רוצה להתאבד, ויותר על כן הוא גם מפחד לעשות את זה. אז תמיד מחפש איזושהי מין דרך קלה, שבריר שנייה הוא יצליח לעשות את המעשה שלו. זה מצב לא נורמלי, כמובן. אדם רוצה להתאבד. על המשקל הזה, מאיזה, אומר הרמב״ם, אותו דבר, יש אדם שהוא קשה לו להתאבד, מה הוא עושה? הוא אומר, יש לי פתרון קל, בית הדין יערבו אותו. כל שהוא בעצם מתאבד בעצמו, בא לבית הדין ואומר, חיללתי שבת. זה אי אפשר. כדי למנוע את הדבר הזה, התורה אמרה שאין אדם לשים עצמו רשע בבית דין, וזה בעיקר שייך לדין עונש. אם כן, סכם, בעצם הקצות אומר, דווקא הדין של אשר ירשיעו אלוקים, זה דין שהוא יוצא דופן. מתי? דווקא הדיינים צריכים להרשיע את האדם בעדים, רק כאשר מדובר בעניינים של דיני עונשים. דיני עונשים, אמרנו אחד מן השניים, הטעם הפשוט הוא שזה לא בדיוק שאדם מעיד על עצמו, אלא זה מייצר פה איזושהי השלכה לפעולה חמורה של בית הדין. שתיים, ישנה איזושהי הטעמה על פי דברי הרמב״ם ומורי הנבוכים, כדי לא לאפשר לאנשים לבוא לידי מצב שהם באיזושהי פסיכוזה של רצון להתאבד, והם יבואו להודות בהודעות כזב. בבית הדין התורה חסמה את האפשרות הזאת. בית הדין מענישים אדם רק על פי עדות בלבד. בכל מקום שאדם מעיד על עצמו, לענייני שהוא רוצה לנהוג בהם כלפי עצמו, וזה הוא ודאי נאמן, זו הדוגמה לתורה, כמו שאמרנו, לענייני
איסורים, וגם בדיני ממונות. יש פסוק מפורש שאדם יכול להודות שהוא חייב ממון, והוא מחייב את עצמו להוציא עכשיו כסף מכיסו. יפה. אז זה שיטת הקצות. המערי, אבן ליל, חולק בעצם על הקצות, וממנו משתמע שבדיוק הפוך. זאת אומרת, דווקא הפסוק, אשר ירשו את אלוקים, הוא הפסוק העיקרי והכללי לתורה. אז אם ככה, איך התורה בעצם נתנה מהימנות לאדם, אומר המערי אבן ליל את הדבר הבא. אדם יכול בעצם לחייב את עצמו בממון כפי רצונו. זאת אומרת, מה יקרה אם עכשיו אדם יבוא ויאמר לחברו, תשמע, אני רוצה לתת לך מתנה 100 שקלים. זה, מה חברו יכול להגיד לו? רק שהוא יכול להגיד לו, אני לא רוצה לקבל, אבל הוא לא יכול להגיד לו, אין בכוחך לתת לי מתנה. מה, אתה נותן ממון שלך במתנה, אתה לא יכול לתת ממון שלך במתנה. זאת אומרת, אדם בממונו יכול לעשות בכל אשר לבו חפץ. הוא תמיד יכול להקנות את הממון שלו, לתת את הממון שלו למי שהוא רוצה. מחדש המערי אבן ליל, שכל הודעה של אדם, כאשר אדם מודה אותה בבית הדין, זה כמו הקניית הממון שלו. זאת אומרת, היא פועלת מדין, מתנה וקניין. וזה בעצם החידוש של התורה על הפסוק, אשר יאמר כאילו זה שם החידשה לנו התורה, למרות שהדרך הכלל בקניינים, אדם צריך קניין, ויש דעת קונה, ויש דעת מקנה, לעניין חיוב אדם עצמו בבית הדין, כל מה שאדם אומר, אני מודה שאני חייב בעניינים ממונים, כאילו באותו רגע מה הוא עשה, הוא ביצע בעצם פעולה קניינית, פעולה שמחייבת אותו. מרגע זה ואילך, לא יכול להגיד, טוב, התנדבתי לשלם לך המחולל, מרגע זה ואילך מה הוא חייב לעשות, הוא חייב לשלם את הדבר שהוא מתחייב אליו בקניין, כמו לצורך העניין, אם אדם הקנה לחברו מתנה בקניין סודר, עוד לא נתן לו את המתנה, אבל עשה איתו קניין, בקניין סודר, שהוא נותן לו מתנה. אז יפה שהוא נתן לו מתנה, הוא לא יכול לתת לו מתנה, אבל מרגע שהוא עשה את הקניין, למרות שזה מתנה, מה הוא חייב לעשות? חייב לתת לו אותה, הוא לא יכול לחזור בו מהקניין, למרות שהוא התנדב לעשות את כל הפעולה הקניינית הזאת. אבל סוף כל סוף, כיוון שהוא עשה עליה קניין, מרגע זה ואילך הוא נחשב להיות מה? הוא נחשב להיות אדם שחייב לתת את המתנה. באמת אותו דבר פה, אדם מודה לחברו בבית דין, אומר לו, נכון, אני חייב לך 50. מאותו רגע שהוא אמר, אני חייב לך 50, זה כאילו הקנה לו קניין של מתנה. מרגע זה ואילך הוא חייב לשלם לו את אותם ה-50. אומר המערי בלב, בעצם בדרך הזאת פועל קניין ההודעה, נקרא לזה כך, מתורת מתנה לגובה. כן, בבקשה. זאת אומרת, הוא הקנה לו כמו חובת תשלום, נגדיר את זה כך, כן, בדיוק. זאת אומרת, כמו שאפשר לעשות קניין סודר, שברגע לא העברתי לך איזשהו חבר, נכון, אז אני יכול לעשות לך קניין סודר, אני מתחייב להעביר לך, יותר מוכר לדברים, סודר בפייטים זה המעמד שלה, והיא גופה. זה בעצם החידוש של התורה. זאת אומרת, אם אין דרך הכלל בכל מקום כדי להעביר ממון מאדם לאדם, מרצונו הוא צריך לעשות קניין, במקרה הזה הוא לא צריך לעשות קניין. ויש לזה גם כן הפכמין, שהודעה בבית דין יכולה להיחשב בעצם גם כגדר קנייני. אבל זאת תחליט לקניין גם. אבל זה לא נראה שבזה, זה עוד נושא בפני עצמו. אז אם כן, לפי שיטת המערי, אבן ליל, אנחנו אומרים את הדבר הבא, זאת אומרת, אדם הוא בעצם יכול לבצע פעולה קניינית של הקנאת הממון שלו בבית הדין, על ידי מה? על ידי פעולת ההודעה. הרגע שהוא אמר, אני חייב, הוא מבצע כאן קניין, באותו רגע הוא חייב לשלם. ואז עוד הפעם, לפי שיטת המערי אבן ליל, כמו שאמרנו, הדרך הכלל באמת, אדם הוא לא נאמן על עצמו, הוא לא יכול להיות נאמן על עצמו, כן? אלא מתי אני אומר שמה, מתי אני אומר שהוא
בעצם יכול להיות נאמן על עצמו, נגדיר את זה ככה, רק בענייני ממונות, ששם זה לא בדיוק מדין נאמנות, אלא זה מדין גדר עניינים. אז כן, המחלוקת הזאת של, של האחרונים מבררת לנו עוד פעם, עיקרון אחד, שבשני המקרים שהאדם מודה, מרגע ההודעה שלו הוא אכן חייב לשלם תשלומי הממון, השאלה היא מהי סיבת הדבר. והזאת, אפשר למצוא לה כמה וכמה תפקמים, אז זה יותר עניין לשורות בגמרא, קצת הוא ככה באיזה מין פתיחה או הבנמה של העיקרון הזה של גדרי מודה.